אז אני בן 77, בעצם, ועליתי לארץ משהו כמו בגיל 6, בניסיון השני. והראשון היה בערך בגיל שנה, משהו כזה. כשההורים החליטו לעשות איזושהי עלייה, זה לא היה בדיוק לגלי. ואז יחד עם עוד כמה משפחות, איזה נהג מונית פירק את כל הקרביים של המונית, דחס את החבר'ה פנימה, ואני הייתי בבגאז'. שהיית בן שנה? בן שנה. כן. ברור שהם נפטרו מכל הציוד, מהבית, מכל מה שהיה להם. וזהו, עלייה לארץ, זה כל הזמן היה מקנן. והם חצו דרך מדבריות, בעיקר בנסיעת לילה, וממש הגיעו לגבול, עיר אושדה היא נקראת, ושם חיכו להם. המשטרה ממש חיכתה להם. לא יודע, יש אומרים שאולי הייתה איזו הדלפה, יש אומרים, לא יודע. והמשטרה מאוד התפלאה כשהיא לקדה אותם, איך הצלחתם לעשות את הדרך הזאת בלי להתגלות. בסופו של דבר, אחרי הלכידה, החזירו אותם חזרה לתוך, לעיר. מה ההורים, המשפחה, אמרו לשוטרים? הם המציאו איזשהו משהו, כאילו, באנו, התארגנו ונסענו בלילות, וכאילו העובדות לאשורן פחות או יותר זה, אבל איך הצלחתם להתחמק? כי הם רצו ללמוד מזה, איך לאטום יותר את הגבולות. העלייה הייתה בלתי לגלית וזהו. וההורים לא אמרו להם, אנחנו רוצים להמשיך לישראל? סוות. כאילו, מה זה? זה לא היה רלוונטי. זה כנראה במסגרת הזאת שהייתה התחייבות של כל מיני מדינות לא לאפשר עליית יהודים. במרוקו היו יותר סובלניים וכו', אבל שיתפו, כמו היום, משתפים פעולה, ואז חסמו את הגבולות. וזהו, חזרנו חזרה למידלט, ההורים, הסבתא שלי גרה שם במידלט עדיין, אמא חזרה יחד איתי לבית, ואבא נאלץ לארגן את החיים מחדש. ואז הוא למד חייטות בבני מלל, בטח שמעתם עליה. זאת עיר פיתוח שהייתה ממש טובה, והיא שוכנת למרגלות הערים, הערי האטלס. מאוד ציורית, אבל צריך היה להתחיל משם את החיים בזה. ואבא עבד ובנה את עצמו, ואחרי שנה או משהו, או קצת יותר, הוא הביא את אמא לשם, ושם חיינו עוד 5 שנים בבני מלל. משם עלינו ב-54, בספטמבר, זה היה בסוכות או משהו כזה, ועלינו לארץ בשתי אוניות, וזהו. אז כבר היית בן 6. הייתי בן 6, כן. מה ידעת? מה הבנת? מהעלייה? הזיכרונות בעיקר לא מהגיל המוקדם מאוד של השנה, אלא תקופה שהייתי ילד. אז אני זוכר את החדר, כאילו שהיינו לומדים אחרי הצהריים, את הלמידה, את השיטוט ברחובות יחד עם זה, את האווירה, את הצעידה של חילות המשמר שהגנו על המלך. הם הסנגלים, ובערבית היו קוראים להם סליגן, כאילו בשיבוש כזה של זה. הם היו שחורים, צועדים ברחובות, וכל הרחוב היה מתכנס בבתים. לא היה מצב שכאילו אתה יוצא החוצה וכו'. אבל בוא רגע, אם אתה יכול לפרט קצת יותר, אתה אמרת שאתה זוכר את החדר, ואתה זוכר כל מיני סיטואציות מסוימות ממש מהגיל הזה. מה היה שם? מה למדת? בוא נשמע קודם כל מה הייתה המציאות שלך בשנים האלה. תראה, אנחנו כאילו, היה לימודי קודש בחדר, אני זוכר את הישיבה במעטפת של זה, ואת הרב שהיה נותן את השיעורים בזה, ומה שחרוט כאן, זה הכבוד שהיה למלמד. זה שאם ראית אותו
בקצה של הרחוב, והוא מתקרב לכיוון שלך, אתה חוצה את הרחוב והולך לאין מדרכה שבצד השני. זה היה הכבוד. עכשיו, כשהייתה התנהגות שלא מצא חן בעיני, אז זה דווח להורים, וההורה לעולם לא קיבל את הגיבוי ממנו. אין מצב. זה קרה במקרה שלך? זה קרה לכולם, כן. זה קורה פחות או יותר. אני זוכר את המשמעת, אני זוכר... מה המשמעת שאתה... המשמעת הייתה קשוחה. כאילו בעדינות, מה שנקרא. כן, יש את זה. שמה? אותי לא רואים, מה זה? זה מה? זה קצת מלכות על קצות האצבעות, או לפעמים ברגליים, או דברים כאלה. וזה חלק מהחינוך, מה שנקרא. זה... אומרים את הפתגם, חוסך שבטו, שונא בנו. זה היה נטוע, די נטוע. להבדיל ממה שיש היום, זה הכל פתוח ופרוץ. שמה זה לא היה ככה. אני זוכר שלמדנו גם צרפתית, היה בית ספר אליאנס, זה ממש התחלות של, כמו שילוב של כיתה א' וגן הילדים, או משהו בדומה לזה. לימודי קודש היו בעלי משמעות, ממש. וככה זה היה. אני זוכר, היה איזה מישהו שהיה קצת לא יודע אם זה ערבי או יהודי, קראו לו להביל או משהו כזה, זה משוגע, זה כאילו. אז הוא היה משוטט וזה, והיינו משתעשעים ביחד איתו. כל מיני זיכרונות. אני זוכר סיפורים היו גם קטעים של כאילו של פחד, שהרגשת אותם. ממה? ממה שיכול לחכות לך ברחוב. תראה, הקהילה היהודית התנהלה גם על בסיס של קשרים. והמשפחות, לא מעט משפחות היו מחולקות לפי הפוטנציאל, לפי היכולות של בן המשפחה לתפקד מול סיטואציה מסוימת. היו כאלה, למשל, שהייתה להם גישה לשלטונות. לאנשים שקיבלו החלטות. למשל, יכולת להיעצר על איזושהי בעיה שלא עשית אותה, עבירה לכאורה, ויש במשפחה איזה מישהו שיש לו דיבור עם מי שצריך לדבר, משלמים איזשהו תשלום ואתה בחוץ. זה כמו כופר כזה. היו דברים כאלה. אחרים הסתדרו והיו צריכים להביא את הפרנסה. למשל, אבי, לא יכלו, הקטע של היכולות הכספיות, הוא היה די מוגבל. אז היו לעתים מסמנים איזה מישהו... ומה בעסק? בלמידה בזה. בהתחלה הוא... תראה, זה גם סיפור שהוא בא מכפר מסוים. הגיע למידלט, זה מרחק של 5-6 קילומטרים. הייתה משפחה, פינטו קראו לה, שמחה ולעזיז, שהם קרובים, לא ממש הכי אדוקים שבעולם, ולמרות שהבתים היו צפופים והפרנסה לא הייתה מצויה, הוא קיבל את המקום שלו שם. הוא היה מתגורר במשך שבוע ימים אצל המשפחה, ולקראת שישי שבת, יום שישי או משהו כזה, היה צועד אחרי הצהריים לכפר. כן. יותר מאוחר הם עלו למידלט. כן. זה היה מהכפר אל העיר. זה משקף את הנתינה הזאת שהיא בלי גבולות. עכשיו, בתוך המשפחה של אבא, נגיד כשסבא שלי נחלש, סבא אליהו, והיו צריכים לתגבר, שמישהו יתגבר את הנושא של הפרנסה, אז אמרו לאבא, אתה תצא תלמד. והדוד שלי, אחיו, שמעון, נשאר בעבודה. והוא עבד בשביל להביא את הלחם. כן. וזה ככה זה עבד. וכאילו החלוקה הזאת אפשרה למשפחות להתגלגל ואת השרידות גם כן. תעשה לי רגע סדר מבחינת סבים, סבתות, אבא ואמא, מה היה המקום של כל אחד מבחינת עיסוק, מבחינת תפקיד? אבא עסק בחייטות כפי שסיפרתי. עכשיו, בבני מלל הוא למד אותם עם עוד איזשהו חבר, עבדו כל היום באיזושהי חנות, יותר מאוחר שאנחנו עלינו לטיול שורשים, אני אספר אחרי זה אחר כך אם תהיו מעוניינים,
ואז עסק בעבודה בכל שעות היום. בלילה הוא הביא, הם תפרו חליפות, קומפלט. כלומר, לא היה מגיע איזה חג ואתה מסתובב בלי חליפה, לכבוד אותו חג. החליפה של שנה שעברה היא של שנה שעברה. כן. כבודה במקומה. אבל מגיע החג, אתה מתהדר, אתה יוצא לרחוב עם חליפה מסודרת, עם עניבה. וזה היה המקצוע של אבא. אז בשביל להספיק את הדברים האלה, וגם תפרו לגויים בזה, ואז היו מביאים את העבודה הביתה. ומהזיכרונות שלי אני רואה את אמא ואת אבא. אבא היה עושה את הגזירות, כלומר, אתה בא ולוקחים את המידות וכו', ועושה את הגזירה, ותופרים בפיקים, מה שנקרא, ואחרי זה תפירה במכונה, ואחר כך יש את כל מיני כפלים, אורחים ודברים כאלה, עושים את התפירה הסופית ויש את ההשפרה. ואמא הייתה אחראית על זה. כן. והיינו הולכים לישון, וכשאתה קם ומשקים את עצמך, באיזה שעה אתה רואה אותם, בתוך העבודה. לימים זה גם מה שהיה פה, כשגרנו במושב, אבא עסק בהרבה עבודות, והיה יום ולילה. כלומר, עבדנו. מה עם הסבים והסבתות? מה היה? סבא שלי, סבא אליהו, הוא גם כן, הוא עסק במחירה, אני חושב, בדברים כאלה. וכן, והוא היה גם משגיח כשרות, אני זוכר שהיו משגיחים על הסיפור של אפיית המצות, וזה שלא תהיה החמצה, הוא היה עומד על אנשים וזה, בחירוף נפש, כאילו זה הדבר הכי משמעותי שיכול להיות, שלא יחמץ הבצק. ואלה דברים שבתוך ההוויה. והוא לא היה בשיא הכושר שלו מבחינת עבודה, ולכן אותו דוד שמעון, היה צריך לתת את הגיבוי לזה. מבחינה הזאת, אם אתה זוכר על הקשרים בתוך הקהילה, בין היהודים, ואיך היה הקיום המשותף של כולם? קודם כל, אנחנו בתוך הקהילה, למשל, היו הבתים עם הפטיו, עם החצר המשותפת. מרבית הבתים ככה. אז יש חדר אחד או שניים, גג למשפחה. היו עורמים ערימה של מזרנים בצד, כי הבתים הם רב תכליתיים, מה שנקרא. והיו שירותים ומקלחת שהם של כלל המשפחה, ראינו את זה ביותר מאוחר בלייב, גם כשביקרנו וגם ברבי שלמה בלחנס, אם שמעת, באוריקה, שמה, רואים את זה ממש, זה עם המטבח. כן, כן. אז יש שם, ואז אתה רואה את כל החלוקות וכל המשפחות, היית צריך להמתין עד שהשירותים התפנו, וזה. היום לי יש 4 אסלות בבית, 4 אסלות ו3 שירותים בזה, ואנחנו 2 אנשים. ואז היה הפוך בדיוק. ממש ככה, אני לא יודע איך הם התאפקו ודברים כאלה, אבל זה סתם, אתה חושב על זה. והחיים, הם היו חיי קהילה ממש, אני זוכר כאילו חתונות ודברים כאלה, מתחתנים 4, 5, 6, 7 זוגות. לא הרשו לעצמם שכל אחד יתחתן בזה. אז היו עושים את החפלה המרכזית וכו', ואחר כך את האירוח הביתי, משפחה מול זה, אתה בא, ואני זוכר שהיו מוציאים את הסירים מהתנור בשבת, איך זה נקרא, התנור הזה? לפרן. אז העטימה שלו עם הבוץ, עם כל הזה, זה כאילו, וטקס שלם, וכל אחד מביא את הלחם שלו לזה, ואיך הם מסמנים את הדברים האלה. זה היה מופלא. איך אתה יודע לזהות שזה הלחם שלך וזה הזה. אותו דבר בכביסות. היה טקס אחד מרכזי, ואז בהמשך של המסיבה כל אחד בבית שלו עם האורחים שלו. כן, זה שבוע ימים חתונות. הכל קורה באותו ערב. כן. יש את זה, ואחר כך חתונה עם 7 ברכות. זה חפלות. כל הזמן חפלות. היו שותים ערק בתוך קנקנים, בגביעים. לא, היום ככה זה. ומי ששמח יותר הוא זה. הייתה כאילו אווירה של אחדות כזאת והוואי. והיום כשהם נזכרים במרוקו,
הרבה פעמים נשענים על הדברים הטובים ושוכחים שהיו דברים, רק כשאתה דוקר בפינצט, במחטים וזה, אז הם מעלים גם כן איזה סיפור של מישהי שפחד, אנשים, הבנות, היו מחתנים אותם בגילאים צעירים, פחדו שיום אחד הם ייעלמו להם על ידי גויים, כי היו סיפורי חטיפות. כמה צעירים? 12 יכולה להיות אחלה מוכנה להינשא. היו גם, בקריצה, היו גם כאלה שפחות אולי. אבל הרוב, 13, 14, 15, היו כאלה גם שהיו, לא יודע איך עשו את זה, אבל היו משדכים. אפילו בגיל יותר צעיר, משדכים כאילו מייעדים. אתה תהיה עם זאתי וזה, והיו הולכים כל אחד לבית שלו, גדלים. היו כאלה שהתחתנו בגיל צעיר ולא נתנו להם להיות יחד, אז היו משחקים כל היום בכל מיני משחקים, התפזרים אחר כך וזהו, עד שגדלו מספיק. כשאתה היית בן 6, ראית דברים כאלה? אני הייתי חלק מהחוויה הזאת. אני זוכר לידה של אחותי, זה לידה בבית, ואני זוכר עוד את הקריאות שמחה וכו'. כשהיא הייתה בת כמה? אחותי בעצם, לא זוכר אם זה האחות או האח שנולד, כי עלינו לארץ 3 חבר'ה. כן. ואחר כך, בהתחלה, בניסיון הראשון, אני הייתי לבד, ובשני היינו עוד בת, עוד בן ובת. וזהו. אז אני זוכר את הזיכרונות משם, אני זוכר טיולים פה ושם, בבני מלל יש את עין הסרדון, זה כמו הסחנה. יש גם את הסכר הגדול של מרוקו. זה מקום לטיולים. מה שכן אני זוכר גם שהקטע, וזה מאוד משמעותי היום, עם ההקצנה שיש במדינה, או אוכלוסיות מסוימות שמחליטות שהן בעלות הבית על האלוהים והדת, מנחסות את זה אליהם, ואז בעצם הניחוס הזה, הן סוגרות בפניך את הדלתות. זה אבסורדי כזה. במרוקו לא היה דבר כזה, כולם דתיים. הלכת, כולם הלכו לבית הכנסת. ואחרי בית הכנסת יכולת לעלות למונית, לטקסי, לנסוע וללכת לים. ללכת לנהר שם, למעיין ולשחות. זה לגיטימי, זה בסדר. ואף אחד לא יסתכל עליך בעין עקומה. ואמר לך שאתה פושע או שאתה זה. לא. זה חלק מזה. גם אבא, ההורים היו זה. איך היה החינוך שאתה קיבלת בבית? מאוד ליברלי. ליברלי? כן. ליברלי, מאוד ליברלי. אני אתן לך דוגמה. שהייתי פה, אנחנו יושבים פה בקומפלקס, איפה שהמועדון, הוא היה מועדון, הוא היה קומפלקס של בית ספר, חב"ד. פה. כן. ואז אני למדתי חלק מהזמן הזה שמה, ויום אחד פלטתי איזו מילה לא כל כך טובה, באיזה יום שישי, ואז הרב המחנך שם לי סטירה. היית אני זוכר משהו כמו בין 12, 11, משהו בסביבה הזאת. אני לא אמרתי כלום, פשוט קמתי והלכתי. הוא קרא לי, תבוא, תשב וזה, וזה לא עזר. משם לא חזרתי לבית הספר. ואז בא המורה והמנהל וכל מיני זה, ואמרו לו, לאבא זה. אחר כך הם ביקשו ממש, שאני אחזור, לא הסכמתי. ואבא לא זה. ההורים... גיבה אותך. כן. זה כאילו מופלא, אני מסתכל על זה היום במשקפיים שלי, אני אומר, אני הייתי אומר כמה משפטים לילד שלי, אני הייתי איזה... מסתבר שהם בהרבה מאוד מהמקרים היו יותר ליברליים ממה שאנחנו היום. וזה בדוגמה. אחר כך יצאתי ללמוד בפנימיה בהוד השרון. בגיל 13 קיבלתי החלטה שאני יוצא מהמעטפת ופורץ החוצה. כי הרגשתי שזה ייתן לי את האפשרות לפרוץ את הגדרות, או תקרא לזה תקרת זכוכית, או כל מיני זה, ואמרתי, אני חייב לצאת. היה לי מאוד קשה, כי היה לי הכל בבית. הרכב הראשון שהיה פה בגוש 3 המושבים זה של ההורים שלי. טרקטור, זחל, עם זה, שהיינו חורשים איתו וזה, הראשון, מקרר, כל דבר שיצא, היינו בין הראשונים. והיה טוב.
ובכל זאת, הלכתי לפנימייה, הייתי שם 5 שנים, של עליית הנוער, ואתה מתמודד עם כל הלשונות ומגיעים מכל העולם חבר'ה. אין מדינה שלא זה, וקושי עצום שאתה צריך להתמודד איתו, ואתה שואל את עצמך למה. הייתי בוכה כל הזמן. בוכה מהפרידה הזאת. מגיע הביתה פעם ב3 שבועות או חודש, ואומרת לי, אמא, אלה שעליקה בניני. למה לך? תבוא. למה אתה צריך את זה? ואני חושב שמתוך 5, אולי 2 לפחות, לא הייתי מפסיק את הבכייה. ואני זוכר, היה לי חבר מפרס. הוא אהב לנגן, והוא היה מנגן על סנטור וזה. הוא היה מתרגש לקראת ההליכה הביתה, וכשהוא חוזר. וחלק מההתרגשות שלו היה מטפס על העץ ומסרב לרדת. זה מדהים. ואתה מנסה לשכנע וזה. זה כאילו כל אחד בא מאיזה קצה. אני באתי מארץ אחרת, והוא ממדינה אחרת, ונפגשים עם רגשות, עם קשיים שהם כאילו משותפים לכל הזה. זה לא... זה נחרט לי. אז דוגמאות של ליברליות גם. אצלנו במשפחה יש לנו... אני רוצה כאילו דווקא, אם אתה יכול למקד את זה במה שאתה יכול לייחס לשנים במרוקו, הליברליות. במרוקו? כי זה כן נושא מאוד מעניין. אני רק מנסה להבין איפה ההתחלה שלו והשורשים שלו. לא הייתה כפייה. סבא שלי, סבא אליהו. גם במרוקו, וגם בזה, אתה שואל מאיפה ינקה. לכל דבר יש את היניקה שלו. יש את ביאליק, אתה יודע, מעין שאהבו אבותיך ועוד כל מיני. ואתה אומר, מאיפה זה בא? ואז אתה רואה, סבא לימים הוא עלה והתיישב בדימונה. והוא בן אדם דתי עם הרבה ערכים וזה, והייתי בא לבקר אותו בשבת, היה בא לי הרבה פעמים. ולקח לו דקה להגיד, אלה סבניני, כאילו, למה אתה בא בשבת? הוא אמר את זה, הוריד את זה מהמדף, וזהו, ועכשיו אתה נכד נטו לגמרי, וראית את כל השמחה שבתוך הזה. כלומר, כשיש את ההתנגשות האלה של כל מיני ערכים אחד בשני, גברה אהבה, גבר החיבור הזה, הסובלנות, וזה, ראיתי את זה אצלו לאורך כל הדרך, וזה גם כן היה חלק מהעניין. כלומר, הדת הייתה דת יותר פתוחה? הדת זה אורח חיים. מכילה, יותר משהו שהוא תרבות בעצם? הכל היה ביחד, אבל הם חיו בהרמוניה, ובלי גדרות. והסיפור הוא באמת הגדרות, שאתה מקים גדר, אנחנו גם פה בתוך המושבים מוקפים בתלוליות ובשער חשמלי. אז עכשיו אתה מגן על עצמך, אבל אתה בעצם חי בתוך כלא. זה הסיפור. אנחנו כאילו קולעים את עצמנו בשביל להגן, ובעצם אנחנו לא מוגנים, התוקף מוגן. זה מה שהולך. אותו דבר, הקמת החומות שהקמנו. אז איך אתה מכיר איך אתה מסביר את הדבר הזה שאתה מספר עליו כאן? כי אני פגשתי גם את אבא שלך בריאיון שעשיתי איתו. כן. ובאמת אפשר לראות עליו את מה שאתה מספר, את האיש המכיל ואת האיש כן. שהוא איש מצד אחד גבר מרוקאי שמגיע מתרבות שמרנית, אבל אתה מספר על אבא ליברלי. כן. איך אתה מסביר את זה? אני חושב שבמהות, הרבה מאוד מהחבר'ה שעלו במרוקו, ב-DNA שלהם הם ליברלים, ב-DNA. והקלקול חל בארץ. כי היו נקודות שבירה. אני לא מזמן, הרב יורם למשל, אני אתן לך דוגמה. המשפחה שלו גרה פה, שמעת עליו, נכון? איזה יורם? יורם אברג'ל. אברג'ל. אני רוצה דווקא שלא נהיה לכם דוגמאות שמאוד ככה, אני אתן לך דוגמה שהיא ממרוקו. ממרוקו. אז עכשיו, אבא שלו, עילוי, כן. קראו לו חנניה. הוא מצטט
את, מצטט את התנ"ך ואת התלמוד ומשנה וגמרא וכולי, וכל זה התרבות המאוד עוצמתית שבמרוקו. המחנכים, המלמדים, זה ישב על האמונה הזאת, על הידע, על ההתמחות בלתי רגילה. הכל היה בראש. ואז כשהוא מגיע לארץ, זה שווה 0-1 עגול. כלומר, אם הוא בא, אני לא מסתובב עם רגשות קיפוח, למרות שיש לי סיפורים מפה, הדודה החדשה. זה נושא אחר, לספר על הדור השני והשלישי של העלייה ממרוקו. כי הפירות שלה הם פה עכשיו, איתם אנחנו מתמודדים, כשמערבבים בין ההפיכה המשטרית ושקוראים לזה ככה, או כל מיני זה דברים שצצים, זה ההורים שלנו כשבאו לפה, ואנחנו שחיינו את אותה סיטואציה, לא הסתכלנו שדופקים אותנו, הסתכלנו חלק מהעשייה. שותפים, מלאים בתוך הדבר הזה. אנחנו באנו למושבים האלה, היה הכל חרב, לא היה כלום פה. אנחנו גרנו בתוך מחסן, 24 מטר, עדיין הוא פה. בלי רצפה, בלי שירותים, בלי כלום. אבל אתה בא, ואתה מנסה לעלות, ואתה עושה עלייה ראשונה עם תינוק, בן שנה. היום אתה לא מעז להוציא אותו לשמש בזה. מוכר את כל מה שהיה לך. איזה מוכר? הם חיכו לך בפתח כדי שלקחת את השלל הזה בלי כלום. לא בתים ולא רכוש ולא שום דבר. ואז אנחנו באנו לסיטואציה והרגשנו שאנחנו חלק ממשהו גדול, עצום, שאנחנו בונים אותו ב10 אצבעות. מה קרה? שפתאום הפכנו מכאלה, מהבנאים הזה, לאלה שמסתובבים עם התגיד שדפקו אותנו ודופקים אותנו. מה קרה? וזה טעות. בעצם אתה מרגיש שבהגעה שלכם לכאן בניתם בטח. משהו גדול ולא קיבלתם הכרה? אני מרגיש, אבל לא מתבכיין על זה. לא הולך על זה. כאילו, מה זה יעזור לך? לאן זה יוביל אותך? תגיד, דפקו אותי? מישהו בא וחיפש איזה מרוקאי לדפוק אותו כל יום? לא דיברת לא, אני סתם... אלא לעניין של בעצם, אתה אומר, הקמנו פה משהו נורא גדול שהיה חרב. והרבה פעמים ההתייחסות למי שבאמת הקים את המדינה היא למי שהיה לפניכם לצורך העניין וכו'. כן. חלק מכל המהות גם של הפרויקט הזה, זה גם לתת עכשיו איזו הזדמנות בהרבה מובנים ראשונה. לאנשים להגיד, זה מה שאני עשיתי בשלב שהקימו את המדינה בכל... א', אני שמח על זה. אני שמח על זה מבחינת... על מה אתה שמח? אני שמח, כל מה שלא מאירים אותו באור הוא נשאר בחושך. והעבודה שאתם עושים כרגע, זה אחד הדברים המבורכים שצריך כן להשקיע בהם, כי אתם מאירים פן שהרבה פעמים הוא לא מצא את הביטוי שלו. כאילו מה, כשאבא בא ואנחנו הגענו בשנה הראשונה לצוריאל, ליד מעלות, לשם עלינו, ואני זוכר את הסלעים בגודל של הבית הזה. ולא היו שבילים אפילו בין הבתים. זה בתים כאלה קטנטנים בגודל הזה אולי, של 40 מטר או משהו כזה, והם מצופים בשכבה של זפת מבחוץ כדי לאטום. היום משתמשים בהטיח. אבל אז זה לא, ולא היה מעבר. ואז הם היו פרדות וסוסים עם מזחלות, כי גלגל לא מסתובב במקומות האלה, ואנשים עבדו עם מקושים ועם כל מיני זה, ושברו סלעים, שמו על המזחלת ופינו אותה. לא היה כלום. לך היום לצוריאל, תראה את הווילות האלה שהם מזכירים אותם לאירוח ומטעים וכל מיני דברים. זה נעשה ב10 אצבעות. אז כשאתה בא, ואנחנו חלק אינטגרלי מהבנייה הזאת. אנחנו צריכים במקום להרגיש שנדפקנו, לבוא ולהגיד לעצמנו, אנחנו היינו מהאבנים, מהמקימים האלה, ואנחנו לא מוותרים לגמרי על הזכות, וזאת זכות גדולה. זאת זכות גדולה להיות חלק מפרויקט כזה, לא כל אחד זוכה לזה. היום אתה קם, הולך מקים יישוב. זה לא אותו דבר. אנחנו אכלנו חצי ביצה
כל 3 ימים, חצי ביצה, שנות ה-50 זה היו עם כל הצנע הזה. כשאתה מסתכל על אבא שלך, אתה מרגיש שיש דבר מאוד גדול שהוא עשה ולא סופר, ואולי אפילו כואב לך על זה? תראה, כל העשייה של האבא, ולא רק שלו, היא לא סופרה. אני לא בטוח שהיא עניינה. יחד עם זה אני יכול להגיד, אני תמיד מחפש קצת, לראות באיזה אטמוספירה אנחנו חיים. אנחנו עדים גם שכל עלייה שהגיעה לארץ, כל אחד, הרבה מאוד מאיתנו, הגיעו עם כל מיני שריטות או חבטות. כל מי שהגיע מאירופה עם השואה. עכשיו, אבל אני טיפה, ברשותך, אני אחרוג. יש את הנושא של אשכנזים וספרדים. שזה גם, לא בטוח שזה, זה חלק מהתקומה שלנו, חלק מההוויה. ויש לי, בתוך המשפחה שלי, יש לי 3, זה חתנים וקלות, 3 מהם אשכנזים מתוך 5. עכשיו, 2 מהם ניצולי שואה. משפחות שממש ככה, עשינו בת מצווה לבנות שלנו, בהפרשים של שבוע, שתיהן כאילו מאותם רקעים. ואתה רואה אנשים שבאו, המשפחה של הבעל, ובמקרה השני, משפחה של, כלומר, אחת נשואה עם הבן שלי ואחד עם הבת, המשפחות שלהם נמחקו ברובם, הגיעו לפה, והיו צריכים להקים את הכל מהעפר, ממש מכלום. אז כשאני מסתכל על הסיפור שלי, ואני אומר, אוקיי, עברנו זה, אבל מה זה לעומת זה? זה לא. אז לא באנו באיזה ספינת פאר או משהו כזה, ואנחנו באים ובונים איזה משהו אינסטנט כזה. לא. כל אחד בא מאיזה קביעה, מבעיה מאוד, כתוצאה הוא חווה. כל אחד מאיתנו חווה. ואני חושב שהחוכמה שלנו זה ללמוד לכבד אחד את השני בדברים האלה, ולראות שאתה לא היה איזה משהו שבא בכוונה להוציא לך עין בתוך כל הסיפור הזה של התקומה. אז אם אני אשאל אותך כשאלה ככה שאורזת את כל השיחה המרתקת הזו ואת מה שאתה מספר על המון דברים שהבנת כבר כילד ואיך כן. לקחת את זה איתך כל החיים, באמת עם תפיסה מאוד מעניינת. מה המסר שלך לדורות הבאים? מה שאני למדתי גם מגיל יותר קטן, ממש מגיל זה שאתה צריך להילחם על לא במובן של להיכנס במישהו, לא במובן של הבוטות, לא במובן של זה, אלא אל תוותר, אל תרים ידיים. אתה מאמין במשהו, לך עליו. אל תסתכל אחורה. אם אתה מסתכל אחורה ואתה מתבכיין, מתבכיין זה מילה לא יפה. אני יודע, אני מודע לזה. כי יש מאחוריה לא מעט סבל, לא מעט דברים שהם מוצדקים. אני בוגר בגזזת, טיפול, עם הפודרה הזאת, אני זוכר אותה, מהנחיתה, מהרגע שירדנו מהאונייה. אחותי בת שנה בערך ואני בן 6. לא, אחותי קצת יותר זה. היא הייתה בת 4 נגיד, ואני הייתי אחראי עליה. וההורים הלכו לצוריאל, ואנחנו בערך שבועיים בשער העלייה. אני אחראי, ילד בן 6 אחראי על אחותו בת 4. אני זוכר עד עכשיו, היא לא רצתה לעשות את הטיפול, היו מורחים את השעבה ומקלפים, מורידים את זוב דם. זה סיפור שחוויתי אותו. השאלה אם אני אתן לדבר הזה להכתיב לי את החיים שלי. השאלה לאן אני לוקח את זה, השאלה גם ובהנחה
שהיה איזה מישהו רע לב, ואני לא מאמין לרגע. כי אני מאמין שבכל עשייה, בכל בנייה של איזה משהו, עפים שבבים. עפים, חלק מהשבבים, אל תיקח את זה. יצא לך, תנער אותו, תמשיך הלאה. זה המסר. ועל השולחן אצלי בבית, הכל מעורב, נכדים, 70% מהנכדים הם מעורבים אשכנזי ספרדי, זה המסר. אין ספרדי ואין אשכנזי, והכל זה בולשיט. כל ההפרדות האלה, מי שמדבר עליהם, הוא לא דובר אמת. כי אני לא יודע, תספר לי אתה, איך אני מחלק את הנכדים שלי. איך אני מגדיר אותם. זה לא הגיוני. ואני אומר, אני מסתכל לעצמנו, ואני אומר, חלס, רוצים לבנות פה איזה מדינה. אני לא בעד שיש איזה בעיה, איזה סכסוך אצלנו בעבר, חלק מהתרבות המרוקאית. כשעושים את הסולחה, מוזגים את הכוסית של הערק, עושים זה, לחיים, יאללה. מה זה? זה לטאטא למטה. אבל, אני אומר, עזוב, חלק, יש לנו משימה מאוד רצינית, כי אלטרנטיבה היא גרועה. ואל תגיד אחים אנחנו. ואני אומר לחברים שלי, לאחים, לכל מיני זה. לא לאחים, כאילו מכרים וזה. אתה לא יכול לבוא. רוב היהדות של צפון אפריקה היא יהדות מסורתית שמבקרת בבית כנסת. יש אנשים בכל ערים במדינת ישראל, אתה יכול למפות אותם, אתה אומר זה 80% צפון אפריקה או כל מיני זה, עם דעות מאוד ימניות. למרות שאני לא יודע מה זה ימני, ומה זה, תשמע, אני חורש את כל מדינת ישראל בלי ווייז. מכיר את הדרכים ואת כל הזה, וקוראים לי שמאלן. אני לא שמאלן ולא ימין, אני אוהב את המדינה, אוהב את העם. כן. וזהו. אז המסר שלי, ובואו נמשיך לבנות ביחד. תהיו אופטימיים, אל תסתכלו, לא דפקו אתכם ולא כלום. סע קדימה, כל זמן שאתה תתייחס למה שהיה לך, זה יגרור אותך למטה. לא תתקדם לשום מקום. זהו, זה מה שיש לי להגיד.